אנחנו בקאבו דה סאו ויסנטה, גם באזור אלגרב של פורטוגל, גם צוקים מדהימים, גבוהים מאוד, בירידה חדה אל הים. אין לי מושג כמה הגובה פה, אני יכול להעריך 40 מטר, אין לי מושג. יש פה גם מגדלור שתכף נראה. עננים מקסימים אחרי גשם, וזה היה מגדלור גדול יחסית. לאורך כל הצוקים האלה פה יש מגדלורים כאלה, לא כל הצוקים, ליד כנראה בולטים במיוחד. אנשים מנסים להתקרב כמה שאפשר לקצה הצוק, פוחדים למעוד לדרך ממנה אין חזרה. צוקים על גבי צוקים במדינה הזאת. הצלילים הנהדרים האלה, אוי, משהו, אין סוף של שנים, מים וסלע, כחול, לבן, גוונים של חום, תכלת, ירוק, חגיגה לעין.